שלום. הגעתם עכשיו לתוכנית מאוד מיוחדת, תוכנית שתלמד אתכם איך להכין, איך לאכול בשר טבעי שהוא לא בשר. מה זאת אומרת? שואמה צמחונית. שואמה צמחונית למעשה היא חתיכות עוף צמחוניות, לא בשריות, שזה מתחיל מפולי סויה. זה פולי סויה, שימו לב, הוא יבש, הוא בא בגרגירים כאלה, אתם קונים את זה במשקל. ממוצע בשוק זה יכול להגיע בין 15 לשקלים עד 20 שקלים, יש כאלה שדורשים 80 שקלים או 70 שקלים, אז לא לשלם, כי הם פשוט מרמים אתכם במחיר. אנחנו לוקחים את הפולי סויה האלה, אוקיי? ואנחנו משרים אותם במים. שימו לב, אנחנו משרים אותם במים, את יכולה לעשות עצור כזה, את יודעת. משרים אותם במים, והם מתנפחים. שימו לב איך הם מתנפחים, זה לפני שזה יתנפח, וזה אחרי שיתנפח. אוקיי? שימו לב, זה נהיה כמו צמיגי כזה. אנחנו נותנים לזה עוד קצת להתנפח כמו שצריך, אוקיי? ואנחנו חיממנו כאן שמן עם בצל ושום. אנחנו נראה איך אנחנו נתגן את השווארמה בשמן ובבצל, ויהיה טעים, אוקיי? אז שימו לב לתהליכים הבאים, לתהליכים הבאים של הטיגון, של הלפני, שהייה במים למשך שעה, שעה וחצי, וטיגון. אדום. שימו לב, אנחנו הוצאנו את המים על מנת, כי זה עדיין קשה, אז כדי שזה יהיה יותר רך, אנחנו ניקח מים רותחים, אוקיי? אנחנו שמים את המים רותחים, ונותנים לזה שיהיה עם מים רותחים, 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 שימו לב, כדי שהוא יהיה עוד יותר רך, לפני שאנחנו נכניס ל... טיגון, אוקיי? אז זהו, אנחנו נמתין כמה דקות, תעשי סטופ. זהו, שמנו מים רותחים, אוקיי? אנחנו ניקח את המים הרותחים, נשפוך אותו למסננת, להיזהר לא להיקבע, אוקיי? אנחנו נקרר את זה עם מים צוננים, והכי חשוב, לא לשכוח, פשוט לסחוט את המים. שימו לב, זה כזה כמו ספוג, לסחוט. שימו לב, לסחוט ולשים בקערה. אתם רואים? לסחוט, לשים בקערה. שוב, לסחוט ולשים סחיטה אחרונה, עוד סחיטה קלה, עוד סחיטה קלה, וזהו, סחטנו הכל. שימו לב, זה ממש גושי בשר. נשאר לנו כמובן לתגן את זה, להכניס את זה למחבת ולתגן. הנה, אנחנו מכניסים את זה למחבת. אנחנו נתגן את זה טוב עד שזה קצת ישחין. אל תשכחו שכל זה הגיע מזה. ונהפך להיות זה. אנחנו עכשיו משחינים את זה טוב כמה דקות. טוב, אנחנו הולכים לחלק הסופי, לא הסופי, לקראת סופי, שזה הושחם, שימו לב, תיגענו אותו טוב טוב. לאחר שאנחנו תיגענו, אנחנו לוקחים תבלין שווארמה, שימו לב לתבלין, אנחנו פשוט שמים קצת באדיבות, כמובן נשים מלח. שוב, הכל לפי הטעם. נשים קצת פלפל שחור, אוקיי? ואנחנו נערבב את זה, נערבב את זה טוב. אז מערבבים את זה טוב, עוד טיפ-טיפת שמן, כן? טיפ-טיפת שמן, כי זה פשוט אוהב שמן, סופק שמן. מריחים באוויר את הריח של השווארמה
כאילו אני נמצא באיזשהו סטקייה של שוארמה, זה מהמם. רבותיי, אתם פשוט רואים אותי, אבל אם הייתם יכולים להריח את הריחות, הייתם עמומים, ממש ממש מריחים את השוארמה, פשוט מהמם, מהמם, באמת מהמם. אנחנו נשים עוד טיפה מלח, כי אני מאוד אוהב מלח. יופי. ואנחנו נמשיך לעבד, אני אמשיך לעבד. זה נראה יפה. כדי שיקבל עוד קצת צבע, נוסיף לו עוד טיפה שוארמה. באמת, מי שרוצה ללכת על בסיס שוארמה, אז לא כדאי להוסיף עוד תבלינים נוספים, כי השוארמה יש בו את הכל, יש בו את הכמון, ויש בו את הפפריקה, ויש בו את, את הכל, את כל התבלינים במרקם אחד, אז לא צריך לעשות לזה שקשוקה, שזה לא יהיה לנו טעמים לא נעימים. אז זו השוארמה, שימו לב. חשוב מאוד מאוד לציין ששוארמה זה מעדן, קודם כל טעים, בריא לחלוטין, כי זה סויה. יש בו את כל המרכיבים של הבשר, יש בו סידן, יש בו ברזל, והכי, הכי, הכי, הכי חשוב, יש לו נוגדנים, נוגדנים שהם מרפאים את גוף האדם, סופגים מחלות, מחלות סרטן, מחלות במעיים, מנקים את מערכת הכבד, מערכת העיכול. זאת אומרת, אתם גם אוכלים שוארמה. אני יודע. ערבוב טוב. שימו לב, איזה השכמה יפה. תראו לצבע של השוארמה. פשוט מהמם. אז כמו שאמרנו, זה מעדן בריאות, מחיה, מרפא, משהו אלאי, והטעם עוצר נשימה. כאילו בשר. רבותיי, אם אתם תיקחו ותזמינו אורחים אליכם הבית, ותגידו להם, בואו תתאמו שוארמה. הם לא ידעו שזה מסויה. הם יחשבו ששמתם באמת בשר. רבותיי, אני חייב לציין, אני כבר 20 שנה אומר, בשר זה דבר מאוד מאוד מסוכן. קודם כל אתם רוצחים בעלי חיים, שזה דבר בלתי סולח. מעבר לכך, זה לא מאכל אדם. מערכת העיכול שלנו אינה בנויה לעכל בשר. המעיים שלנו ארוכים, הבשר נתקע לנו בגוף, מרכיב במערכת העיכול, גורם לסרטן ולאלפי אלפי מחלות. זה לא מאכל אדם. לכן התחליף הראוי לאכול במקום בשר, אפשר לאכול שוארמה, יש בו את כל המרכיבים של הבשר, לא פחות ולא יותר ואולי יותר, וגם לא מזיק לבריאות, רק שהוא גם לא מזיק לבריאות, אלא גם מרפא את הבריאות, כמו תרופה לכל דבר. תרופה טעימה ובריאותית. אז תמשיכו לראות וליהנות מהריח שיוצא מהסיר. טוב, אנחנו נכבה את הסיר שלא יישרף. אנחנו הרבבנו יפה. אז עכשיו לחלק הסופי והכי מענה, לראות את השוארמה. נשים את זה בצלחת. וואו, וואו. עוצר נשימה, רבותיי. עוצר נשימה. אני איתן. פשוט שוארמה. רבותיי, לכו בדרך הזו. בדרך של אוכל בריא. תהיו גם בריאים, גם יפים. גם חזקים, גם שמחים, כל החיים שלכם. אז אני מקווה שנהניתם ותמשיכו לראות עדיין את הסרטונים שלנו ביוטיוב. להתראות. ביי.